לג, בגלל שזה נדר יש לג. ושלום חברים. אוי, לג. גם לך? הנה, נסתדר. רגע, לא, יש לי FPS טופ. שנייה. שלום חברים. כן, יובל מנייט גיימינג ועוד שנייה שלחו לי משהו בפייסבוק. שלום. אז אנחנו בעוד פרק חדש של הסדרה הטקט שלנו, וכמה דברים שאני רוצה להעביר. אני יודע שמפרק 4 חלק ב' עד פרק 7 חלק ב' המצח שלי קטן יותר, ואוי, אני נשרף. תיזהר. טוב, אני נכנס הביתה. אז רגע, אני בא. אאוץ'. תהרגו אותי, אל תהרגו אותי. אז כן, אני יודע שהפרקים שלנו כאלו מכוערים עם מסך מוזר. זה בגלל יש לי בעיה בסוני וגאס, אני לא יודע מה הייתה בעיה, אבל בכל מקרה אם אתם שואלים למה העליתי את זה, זה בגלל שאני לא רוצה שתחשוב שאנחנו צ'יטרים, כי אנחנו עשינו הרבה מהיג ומהרע, אז העליתי את הפרק, אז כן, זה הכל בערך. פה? לא משנה. מה נעשה היום? אני לא יודע, אני חשבתי לשאול אותך. נחקור את הנזר? יש 10 מדרגות בנדר לבינתיים. למה אתה עושה את זה? שלנו דרך לרדת ולעלות. זה למה? טוב, יאללה, אני בא איתך. לא, כבר סיימתי. אוקיי. ולשנייה בחברים שלחו לי הודעה בפייסבוק וחזרתי, אני מקווה שזה לא יחזור עליו שוב. אז יאללה, רוצה שנלך לחקור את הנדר? רוצה? הלו. אתה פה? רוצה שנחקור את הנדר? אז מה אתה רוצה לעשות הפרק? שנחקור את הנדר. טוב, יש לי לג. כמו? לי. נו! יופי, עכשיו הורגים אותי. למה? לא. טוב, איפה אתה? איפה אני עוד? נחש. בנדר. כן, אבל איפה בנדר? בוא'נה, יש אצלך לגים. אין לי. עכשיו זה הוציא אותי מהטקית. מה? זה אצלך. זה אני לא יצאתי, זה הוציא אותי. לי אין בכלל לגים. חוץ מהמחשב המפגר שלי. שעושה לי לגים. טוב, יאללה, תחבר סרבר. אוי, נפלתי. כמעט נפלתי, ועוד פעם שלחו לי הודעה לפייסבוק, אני כבר בה. וחזרנו, ועכשיו אני חוזר שוב פעם לנדר. פשוט אני נשרפתי, אם ראיתם או לא. ושומעים אותי ברור? אור. שומעים אותי ברור? אוי לא. אני עומד למות. מה למות? אני באתי את כל הדברים שלי בגלל הזומבי פיגמן. אני יכול להרוג אם אתה רוצה. רק תבקש. My item, yeah! פיגמן רוצה להרוג אותי. בסך הכל חצפתי. אמא, לא, אני עומד למות. אוי לא. לא. אוי, לק. מה? אני שונא את זה. מה? למה הם הורגים אותי? אני לא יודע. נו באמת, הם הורגים אותי עכשיו כל הדברים שלי ייעלמו. נו. הם לא נותנים לנו לחקור את הנטע בשקט. שונא את הפרק הזה. נקרא לו הפרק המקולל. פרק המוות. יאללה. אם כבר שמות פרק המוות בשבילי. אם כבר שמות לפרקים, בוא נעשה שם לסדרה, כשקוראים לה אין שם. איך אתה רוצה שנקרא לה? אין שם. למה? לא יכול.
הם הורגים אותי, ויש לי פה הרבה לאגים. בגללך, כי אתה רצית לעבור לסרבר שלך. אני אפילו לא יודע איפה הבית שלנו. אני לא מוצא אותו באגש. חייב. אני יודע. יו. זה מעצבן המיינקראפט. יש לי כבר 3 דד פוינטים בנדר. עכשיו תמות אתה, מי שהרגת אותי, זבל. טוב, איפה הבית? נראה לי עומד להרוג אותי גם בקרייטיב. אני לא מוצא את הבית. אז תמות, ככה תמצא. לא, אני יודע, זה עושה לי your home bed or missing or oxed bed. היי לבה, דיימונד. עוד נתעלל, מצאתי אותו. ועכשיו בוא נטפל בפייסבוק הזה אחד לתמיד, ועוד 2 חוזרים חברים. או, הנה כל הדברים שלך, בוא תיקח. כן, אתה יכול לקחת אותם? לא, אין לי מקום. נשגר אותך אליי? סבבה. טיפ. וחזרנו חברים, מתחיל לחשך. הציל. אני נופל. אתה לא, אתה לידי. וואלה. קח את הדברים. זה הכל? לא, כן. זה הכל. הוא נותן לי שבר לי המכנסיים. נדמה לי אבל שמצאתי שם דיימונד. אז בוא איך לבדוק. לאגים, לא רוצה. לא, עכשיו הוא מעיף אותי ללבה. היי מה? רדסטון. אין פה פיגמנים. תחצוב. היי מה? גסט. הלו, זה רד. גסט יותר מסוכן מהפיגמן. לא, זה אתה יודע למה? כי הוא כמו קריפר. נו, עכשיו פיגמן. לא רוצה. יש לי פה הרבה לאגים. אין לי בכלל להקים. כל שניה שאני הולך יש לי לאג. להקים אצלך. הלאגים בשרת שלך. לא, דווקא אין לי להקים. לך אין, כי זה השרת שלך. אתה האונר של השרת, לא יהיה לך אף פעם השרת. מה זה? למה הוא לא מת? הנה. מה זה? לא, אני עומד למות. לא, אני עומד למות. פאק. אמא. אתה יכול לשגר אותי עליך? לאגים. אתה רואה כן לאגים. לא, FPS דרופ. לא. אין מצב, אתם לא אמיתיים. הצילו. שיט, 2 פיגמנים. תשגר אותי. תשגר. כבר תמות. לא. אמרים לך תשגר. אתה חושב שאני שומע? שאתה אומר לי לשגר? כן. אז לא, אני לא שומע. יואו. יש לך דד פוינט, לא? תשגר אותי עליך. אין לך דד פוינט. יש לי. זה מעצבן זה.
יש ערכים פה. איפה הסנואו גולם? מת. איך בדיוק? לא יודע. טוב, תשקע אותי אליך. טוב, שאני אשיג את הדברים אני לא שומע אותך, אתה לא מבין? רגע, שמעת אותי. טוב, שאני אשיג את הדברים שהם נחזור לכם, אז יאללה ביי. וחזרנו. טוב, יאללה, בוא לישון. שנייה. אוקיי. עכשיו שמענו אותי בסדר? כן, יאללה בוא לישון. לוקח, כן. ולמה שברת פה את הבלוק? דקה. זה היה בכוונה לשים פה את הבלוק. שנייה. זה יפה אותה ככה. בוא לישון. טוב. אתה רצית. מה טוב. מה? התקעתי בבלוק עכשיו. יאללה, בא. כן. נו, אני יושן. תישן. יופי. יאללה, בוא. ראבר. מעניין איך זה שב-1.2.5 המגנים נשברים מהר מאוד. זהו. קריפר. יאללה. בוא נעבוד על החדר מכונות, נשים שם מכונות. יאללה, יש לי 5 באטרים מלאים. כמה קופה כבל? מה? בזבז לי את הבטרי? מה? אין לנו בכלל קופה כבל. יש לנו 30, אבל זה לא הספיק. אאוץ'. אוקיי, אם זה פה, אז בעצם זה יפה ככה. יש לנו 6 באטרים מלאים. אוקיי, זה טוב? נראה לי. כן, צריך מסרייטור. זה במקום להשתמש בג'נרייטור. מסרייטור. מה איתו? רגע, אני צריך קומפרסור ו... יש לי 2 בתיבה. אפשר לקחת? תיקח את שניהם. כאילו, שמע, לכל אחד מאיתנו יש אחד משלו, אז עוד מעט צריך להכין את האלה האחרים גם. את האלקטרוני פרנס ואת האקספלורט זה של שנינו, למה לא משתמשים בזה הרבה. אוקיי. זה אקסטרקטור, יש לך אוברקלוקרים? זה בשביל שנינו. יש לך אוברקלוקרים? כן. אופס. זה לא עם זה. זה. שים אותם. לא משנה. שים מסרית. לא ככה. לא, מה אתה עושה? הכל... אז איך? לך קיבלתי את זה.
משתמשים נו, ברנץ'. כאילו שאני לא יודע, עם מה אני משתמש תמיד? לא יודע. אם זה יוצא לך משין בלוק, אז זה... נו, עכשיו איך קוראים למה ששמת? עכשיו אני לא מוצא אותו. מסרייטור. לא, מסרייטור. זה המסרייטור. קומפרסור. זה לא היה מסרייטור, מה זה היה? רגע. קומפרסור. הנה. זה לא קומפרה. יש לו שם אחר, איך קוראים לו? קומפרסור. איך? הנה, קומפרסור. יופי. זהו, לא צריך עוד. שים את זה פה. מה? פה. מה אתה עושה? זה יפה ככה. אבל לא ככה עושים. אז איך? ככה, שמים פה עוד מסרייטור. זה מכוער, זה מכוער. לכל אחד יש צד משלו, מה מכוער? אבל זה מכוער, זה צמוד מדי. נו, אז איפה יש כל אחד לצד אחר? ככה. עם איבר של אחד. ואיפה שלי בדיוק? ככה. איפה שלי בדיוק? כך נו. איפה אני שם את שלי בדיוק, אה? זה שלי, לא? למה פה שמים אלקטרוני פרנס וזהו. למה אתה שם את זה פה? ככה, כי לי אין מקום, יופי? תעשה את זה כאן. איפה כאן? פה. שים על זאת שמה. לא רוצה. אני שמתי את זה פה. אז תביא את הכבלים שלי. כך. ואת הרובי שלי. את מה שמשותף אנחנו שמים פה טוב. אור. את מה שמשותף שמים פה. תביא. את מה שמשותף שמים פה טוב. תביא את האוברקלוקר. אבל את מה שמשותף שמים פה טוב. יש לי רק מסרייטור אחד, שאר אתה לקחת. מה? הבאתי לך את האלקטריק פרנס ואת הקומפרסור. הקומפרסור זה אצלי. איפה המסרייטור השני והאלקטרון פרנס? אז אני לא רוצה את זה, לא הביא לך את זה? כי זה הפך למשין בלוק, אתה יודע למה? איך? כי הדבר הזה דפוק, זה... לא. אני זרקתי לך את אלקטריק פרנס וזה לא זרק. ואיפה המסרייטור? גם את שני אלה זה לא זרק. איפה המסרייטור? לא זרק. הוא הפך למשין בלוק. לא. כן, אני ראיתי 2 הופכים למשין בלוק. מסרייטור הבאתי לך אבל, אחד מהם הבאתי. למה אתה לוקח 2? אני זרקתי לך אותם. זה לא זרק. איפה? אתה יכול לראות אפילו בסרטון. לא, הנה עכשיו זרקת. נכון, מקודם זרקתי וזה לא הביא. אתה יכול לראות אפילו בסרטון. מה אתה עושה שם? שיראו את זה. מה?
נו, עובדים כבר על חדר מכונות. כן, אבל אני רוצה להשיג את זה. איזה קופר כבל מעצבן. צריך בסוף שישאר שם. יש שם... שמה. מה אתה עושה? מעצב. למה אתה שובר? היית שם בלוק למטה. בטח שבעצם לך שזה לא עובד. למה ככה? אתה יכול לחסוך, תראה. איך? אוקיי. יותר יעיל, לא. זה משותף? זה משותף? מה? המסר איתו. מה אכפת? זה גם ככה אתה עושה רק לך, מה? לא, זה מקום משותף. אתה עושה גם ככה מקום רק בשבילך. לא, זה מקום משותף. זה המקום בשבילי, זה המקום בשבילך. למה אתה שם שניים? טוב, זהו. תביא דקה את הרנץ'. תביא דקה את המכונות. תביא דקה את המכונות. איזה? שרגע. לא, אבל אתה עושה את זה רק בשבילך, אז מה זה שווה לי? לא, זה מקום משותף. המקום הזה משותף. היגיון בריא, כאן זה המקום שמשתמשים במכונות אחד של השני, אוקיי? כאן זה המקום שלך, וכאן זה המקום שלי. אתה רוצה? אוקיי. אז זה לא מקום משותף, הבנתי. זה מקום משותף. אתה לא מבין מה אני אומר? לא. זה המקום שלי, זה המקום שלך, וזה מקום משותף. אז זה שלי או זה שלי? לא הבנתי כלום. זה שלך. הנה. זה שלי, וזה משותף. הבנת עכשיו? בקושי. כאן זה מקום ששני יכולים להשתמש באותה מכונה. זאת אומרת להתחלק במכונות. אבל אין לי קופר קייבל. כבל. אז תכין. חוץ מזה, זה היה שלי. מה? אם זה פה. בדיוק. זה שלי. שם. זה של כולם. שם. שלך. ככה אתה אמרת. בסדר, זה שלי. רגע. אני הולך להכין כמה אבקלוקרים. בוא לישון. בוא נישן. תישן. חכה. יאללה, נישן ואז נסיים את הפרק.
אולי תישן? אני יושן. למה זה לא... איך... מה? שנייה. זה לא מראה לי איך ליצור מכונות. אני לוקח שנייה את האלקטרוני פרנס. אתה יכול להשתמש בו. לא, אני לוקח אותו בשבילי, כאילו. אתה יודע למה? כי אני רוצה לראות איך מכינים טוב, וזה לא נותן לי בתבניה אייטמס. אוקיי. וזה not of items. זה not of items, not too many items. מה אכפת לי? לא יודע. רוצה. תכתב פרנס. שנייה. כך. איפה? זה במים. למה אנחנו בכלל צריכים לעשות את הדברים האלה של אחד של השני? יש לי שאלה. לא הבנתי למה צריכים לעשות דו אחד לעצמו מכונה משלו. כדי שלא ניקח אחד לשני את הדברים. אז רגע, למה בכלל נותנים את המשותף? אולי תכין לך כבר אחד משלך? כן. תכין לך כבר אחד משלך, אני לא אתן לך בשלי. כן, במה זה מפריע? איך זה מפריע? זה מפריע. איך? כי אני רוצה להשתמש בזה ואתה לא נותן. אז תבקש. מה לבקש? זה שלי. תגיד שאתה רוצה להשתמש. תגיד אתה שאתה רוצה להשתמש קודם. אתה הרשת לי. מתי? מאז עשית את זה. שאלתי אם אני יכול להשתמש ואז אתה אמרת כן. התכוונתי לפעם אחת, אתה יודע. אתה לא. אני כן. ואיפה כל הקופר? הוא שלי בכלל. היה לי גם קופר, אתה יודע. אז בוא קח סטאק. לא צריך, אני אשכפל. מכינים בטבוקס. אפשר לי בטרי.
שנייה. עזוב. קח. אבל אני לא אחזיר לך אותם, אתה יודע. אני צריך את זה מכונה. קח. אבל אני צריך את זה מכונה. טוב. אתה רוצה תכין, מה אכפת לי, מה? ככה אתה רוצה. איך יש לי רק איירון אחד? אה? איך זה שיש לי רק איירון אחד? מוזר. מה? שיש לי רק איירון אחד. אז רגע, אתה שואל אותי? אני לא נגעתי לך. שנייה. אה? אצלי, חכה. מה אתה עושה? תשים את האיירון בלוק. חכה. שכפלתי לעצמי איירון. אני יכול להשתמש בזה? תכין אחד משלך כבר. הולי מולי. כמה בת בוקס יש לי בצ'סט? 9. איך? אני אולי יצרתי איזה 8 מהם או 7 מהם, אתה יודע. מה, אפשר גם להשתמש בזה? כן, זה חרא דבר. נכון. אפשר בת בוקס אחד? כן. יפי. אני לא מבין מה גרוע בזה. נו, קיבלתי את המשין. זה בול. תקשיב. מה? זה בול כמו זה, רק בלי הראבר. אז מה ההבדל? לא צריך בשביל זה ראבר. תקשיב, לא כדי שנעשה פינה משותפת. מה? לא כדי שנעשה פינה משותפת. כי אז אנחנו צריכים להתבלבל בין דברים זה אחד של השני. אני יודע, אמרתי. אז לא נעשה. לא. אמרתי לך לא לעשות טבע משותפת. לא, פינה משותפת. אז מה עם הפינה? זאת, מה איתה? לא. טוב, יאללה, נכין לקבוצ' כתיבל ונסיים את הפרק.
Kabal und Fürnis. זה באסה, אני צריך משהו. אני יכול להשתמש שנייה בפרויקט טייבל להכין לי אחד חדש? תכין לך פרויקט טייבל אחד משלך. רגע. צ'סט, איפה... מה אתה מנסה להכין? פרויקט טייבל. אתה צריך צ'סט, 3 סטון. כן, אני יודע. אז ככה זה... פרויקט טייבל משלי. יש. טוב, יאללה, נראה שזה הזמן לסיים את הפרק. מה אתה אומר? מה אכפת לי? אז תודה רבה שצפיתם, תנו לייק, סאבסקרייב ויאללה ביי. יאללה ביי.